משפחות הרועים הבדואיות מחאן אל-אחמר הפכו לסמל בינלאומי. הם פליטים ממלחמת 48, גורשו על ידי ישראל ויושבו על ידה במקומם הנוכחי בשנות ה-50. משסירבו הרשויות לחבר את הכפר לתשתיות חשמל, מים וכדומה, הם בנו מבנים והתקינו פאנלים סולריים לייצור חשמל עצמי. כתגובה לכך, הוציאה נגדם המדינה צווי הריסה שתיגעו אותם כפולשים ועברייני בנייה. בימים אלו מרחפת מעל ראשם סכנת הגירוש שנית. נולדתי כאן והתחתנתי כאן והתחתנתי את הפנים שלי גם כאן. ויש לי פנות שיש לי ילדים שלומדים בבית ספר הזאת. אם הורסים את הבית ספר הזאת, לאן? למה השכן שלי קילומטר יש לו, ביישוב שלו יש לו בית ספר, והילד שלו הולך 100 מטר מהבית לבית ספר, ואני הורסים לי הבית ספר כאן, למה? זה שאלה, למה אתה רואה מספיף, כל מספיף יש כאן, הקף של המתח הגבוה שלו יורד לבקעה לערבים, ומהצד הזאת שיורד לבקעה של השופים הישראלים, ואני פניהם לא נותן להם חשמל. אני גר כאן, ההורים שלי גרים מהם לפני כיבוש, מלפני 67. אז אחרי זה שיתחיל כפר אדומים, לבנות כפר אדומים, אחרי זה כל הבלגן. עכשיו צריכים, יצא מבית משפט, פסק דין מבית משפט לרוס את הכפר שלי. אז ביקשנו כמה פעמים אושרים, לצית האושרים לעשות בנייה מסודרת, אבל השופטים לא פתחו את אפילו התיק כזאת בכלל. אבל אחרי כמה ימים נתנו לשוף שכן שלנו לבנות 92 יחידות. זה, מה זה זה? זה הפרות מאוד קשות של זכויות אדם, שאני חייב לומר שגם בגץ משתתף בהם, כי בגץ מעולם לא היה מוכן לתת איזו הצהרה שיש להם זכויות כאלה ואחרות. יש פה מאות ילדים שנמצאים בחרדה, בפחד, בהתקפות של כל יום, כי העתיד שלהם של מחר לא ידוע. מצב קשה, מאוד. היינו פה כמה פעמים במהלך החודשים האחרונים, והיינו אפילו המצב מאוד עשויים, הכל פה הרבה יותר מוזנח, הרבה יותר עצוב, הרבה יותר ברור שהחודשים האלה ממשיכים להשפיע, והאלטרנטיבה שלהם בעצם כרגע זה לעבור לגור בתוך מזבלה, שבשטחים שאפילו לא, לא בדיוק שלהם, אלא שהפקיעו אותם ממישהו אחר. Yeah. השיטה של מדינת ישראל לנסות להוציא את האוכלוסיות שגרות בשטח C, וזה בעצם התחיל עוד לפני הסכם אוסלו, לפני שהיו שטחי A, B ו-C, המדינה לא מאפשרת להם לקבל היתרי בנייה. זאת אומרת, זה מין catch 22, מלכודת כזאת, שבאה עם הזמן לגרום לזה שהאוכלוסיות האלה יעזבו. המדינה הציעה לתושבים לעבור לשכונה צפופה באבו דיס, הסמוכה למזבלה, מה שיגרום לאיבוד פרנסה ושטחי מרעה. כמו כן, השטח האמור שייך לקהילה אחרת המתנגדת לכך. הממשלה עכשיו כאילו מתנהגת עם הבדואים כמו ילד בקטנה. אמא שלו מחליטה מה הוא לובש, מה הוא איזה נעלה עם איזה זאתי. אז אמרנו, זה לא מתאים לבדואים. אבל גלום שמו, עכשיו בלחץ אתה בא, לוקח אותי לשם, אני לא זז לשם. תבוא תהרוס, אני נשאר כאן. And we are here to support the Khan Ahmar people, Arab al-Jahaliya, to make them stronger, to make them more resilient about the situation that they live here. And we do some activity for the children to make them like maybe some relaxed somehow, and to make their emotion free and feel free, because you know they're under the pressure and from the Israeli occupation, always here, and we are here to support them. בית הספר נבנה בשנת 2009 מבוץ ומצמיגים במו ידיהם של בני הכפר. הוא אפשר לראשונה לכ-80 בנות שבט הג'אלין ללמוד. עתירות להריסה הוגשו לבית המשפט מיד עם בנייתו, ומאז הילדים, המורות וההורים יודעים היטב שכל יום יכול להיות האחרון. חאן אל-אחמר, זה באמת סמל קודם כל למה הכיבוש הישראלי עושה, כי אין שום סיבה שאנשים שנמצאים שם לא יגורו שם.
האוכלוסייה הבדואית בכלל, ובחאן אל-אחמר כרגע במיוחד, נמצאת בין הפטיש לסדן, בין הכיבוש הישראלי ובין הרשות הפלסטינית שעושה בהם שימוש פוליטי, ולא מעניין אותם כלל זכויות האדם שלהם. חלק מהכפר אדומים שבאו לכאן תומכים בקהילה שתנשאר שכונה מהכפר אדומים, אבל הצד ימיני הוא לא רוצה בכלל. הם אנשים טובים, אבל הם לא הרבה, זה בגלל אין להם כל כך כוח. יש מלא, הייתי בכל העולם, הייתי באנגליה, הייתי באמריקה, הייתי בכל מקומות, ראיתי אנשים עובדים ביחד, יהודים ומוסלמים ביחד, ראיתי כל העולם. כשידעתי שזה בידי השופט סולברג פחות או יותר, כי שתי השופטות האחרות לא כל כך התערבו, אז הבנתי איפה אנחנו עומדים. והוא באמת נתן פסק דין מאוד מאוד מכוער, יותר ממה שנתקלתי בעבר, ונתקלתי בזה שהוא בעצם אמר, אנחנו פה דנים לא בשאלה של איך יגורו הבדואים, מה יקרה איתם, איפה הם ילמדו, אלא בשאלה, השאלה היחידה שעומדת על הפרק, האם יש למבנים היתר או אין להם היתר, ואם אין להם היתר צריך להרוס. בית המשפט הישראלי אמנם אישר את החלטת הממשלה להרוס את הכפר, אך ההריסה נכון לעכשיו נמנעה בשל לחץ בינלאומי. אם ישראל תהרוס בפועל, אז יכול להיות שיהיו סנקציות, לפחות דובר על זה באירלנד אני חושב. הגיע לאיום לא מרומז של התובעת בהאג, שאם תהיה פה הריסה, זה מעשה של פשע מלחמה. כך שבעצם סולברג שירת מאוד יפה את האינטרסים הפוליטיים של הרשות הפלסטינית. במקום בו קשה למאבק המשפטי, הצליחו לעת עתה תושבי חאן אל-אחמר בתמיכה של פעילים מכל העולם.